היי, וברוכים הבאים לסרטון 3 מזונות לאור פנים זוהר. מבין כל המזונות שקיימים, בחרתי להתעכב על 3 אותם אני ממליצה להכניס לתזונה היומיומית על מנת לקבל אור פנים בריא ויפה. אז בואו נתחיל. המזון הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא נבטים. נבטים זה מזון סופר על. זה בעצם קטנייה או זרע או גרעין שהתחילו להוציא שורשים וגיבולים ועלים, והנבטים הם בעצם מגלמים את מלוא פוטנציאל החיים של הזרע, והם פשוט מכילים את הערכים התזונתיים הטובים ומשובחים ביותר של הגוף. יש בהם שפע עצום של ויטמינים ומינרלים ונוגדי חמצון וחלבון זמין לגוף וחומצות שומן וסיבים תזונתיים ומים וכל מה שאנחנו בעצם צריכים בשביל תפקוד תקין של הגוף. תפקוד תקין של הגוף משמע גם תפקוד תקין של העור. יש המון סוגים של נבטים. נבטי חמניה, נבטי צנון, נבטי מה, שזה הנבטים הסינים שאנחנו בקיאים שהם כזה צ'אבי כאלה, ויש נבטי ברוקולי, שאני מתה על נבטי ברוקולי, הם יפהפיים, נורא ירוקים, ויש בהם פי 50 יותר נוגדי חמצון וחומרים תזונתיים מאשר בברוקולי עצמו. אז הנבטים שאני רוצה להתעכב עליהם היום הם נבטי האספסת או האלפלפה, שהם מבחינתי מלכי הנבטים. הם מכילים כמות סופר אדירה של ויטמינים כמו ויטמין C, A, D, K, ויטמיני B. יש בהם כמות עצומה של מינרלים כמו סידן וברזל, אבץ, מגנזיום, אשלגן, ויש בהם גם חלבון שהוא זמין לגוף. נבטי האספסת גם עשירים במינרל שקוראים לו צורן או סיליקה, שידוע גם בשם מינרל היופי, ויש לו תפקיד חיוני וחשוב ביותר למראה עור גמיש ואלסטי. את הנבטים אפשר להוסיף לצלטים, אפשר להוסיף לכריכים, ואפשר סתם פשוט לנשנש אותם. פשוט טעימים בטירוף. אני מתה עליהם. אז המזון השני שאני רוצה לדבר עליו הוא זרעי הצ'יה. זרעי הצ'יה הם בעצם זרעים של זן מסוים של מרווה, והם קיימים כבר המון זמן. תרבויות עתיקות כמו בני המאיה והאצטקים היו צורכים אותם, והם היו חלק מהתזונה הבסיסית היומיומית שלהם, ואפילו היו קוראים להם ה-running food, מזון הריצה, בגלל כמות האנרגיה האדירה שהם היו מספקים לגוף, עדיין מספקים לגוף. חוץ מהעובדה שזרעי הצ'יה מכילים כמות עצומה של ויטמינים ומינרלים, הם גם מהווים את המקור הצמחי העשיר ביותר לחומצת שומן אלפא-לינולנית, או ALA, או במילים פשוטות יותר, אומגה 3. לאומגה 3 תפקיד חשוב לבריאות ותפקוד תקין של תאי הגוף. האומגה 3 מהווה חלק מהשכבה השומנית בקרום התא. קרום התא זה אותו קרום שמקיף כל תא ותא בגוף שלנו. היא אחראית ומגבירה על גמישות של הקרומים, וגם מאפשרת לקרום התא לתפקד בצורה איכותית יותר, על ידי ספיגת חומרים מזינים בצורה טובה יותר. את זרעי הצ'יה אפשר לצרוך בשתי צורות. אפשר בצורה היבשה, כמו שהם, להוסיף כף או 2 לדגני בוקר, או סלט הפירות של הבוקר, לשייק של הבוקר, למוזלי של הבוקר, או בכלל להשתמש בהם במהלך היום, פשוט להוסיף כף לסלט או כל דבר אחר, כמו שהם להוסיף. דבר נוסף לגבי הצ'יה, ודרך נוספת לצרוך אותם, היא העובדה שצ'יה במגע עם נוזל מפרישים חומר דמויי ג'ל. אפשר גם לראות את זה כאן, את הסמיכות של זה, וזה ממש 10 דקות אחרי שהוספתי לזה מעט מים. את הג'ל הזה, כמו שהוא, אפשר להוסיף למשקאות, להרבה ולשתות, או אפשר להכין מהצ'יה פודינג, שמתכון מעולה יינתן בסוף הסרטון. את הזרעי צ'יה אפשר להשיג בחנויות טבע, אפשר להשיג אותם או בתפזורת או בקופסה, וחשוב מאוד לשמור אותם במקרר אם אנחנו רוצים שהם יהיו טריים לאורך זמן. המזון השלישי שאני רוצה לדבר עליו היום הוא זרעים, אגוזים ושקדים. אגוזים, זרעים ושקדים הם מקור מעולה לחומצות שומן בלתי רוויות, לסיבים תזונתיים, לחלבון מן הצומח, לויטמינים, מינרלים ונוגדי חמצון. יש הרבה סוגים של אגוזים וזרעים. אני רוצה לדבר על 4 שנמצאים אצלי במטבח באופן קבוע, והם אגוזי מלך, שקדים, אגוזי ברזיל וזרעי דלעת. אגוזי מלך הם מקור עשיר ביותר לאומגה 3, כבר דיברנו על אומגה 3 ועל החשיבות שלה. בשקדים יש כמות אדירה של ויטמין E. ויטמין E הוא נוגד חמצון חזק ביותר, הוא אפילו מגן על ויטמינים ומינרלים אחרים מפני התחמצנות.
הוא גם אחראי על גמישות התאים ונותן מראה עור רך וחלק, והוא גם טוב לזרימת דם תקינה, חשוב מאוד. אגוזי ברזיל הם מקור נפלא לסלניום. סלניום הוא גם כן מינרל שהוא חשוב ביותר לשמירה על העור מפני רדיקלים חופשיים, חשוב מאוד. וזרעי דלעת, מקור עשיר מאוד לאבץ. אבץ הוא מינרל מאוד חשוב לבריאות ותקינות העור. הוא חשוב לחלוקת תקינה של תאים, לריפוי מהיר של פצעים, והוא גם חשוב למערכת החיסון. את האגוזים והזרעים אפשר לצרוך בכל מיני דרכים שונות ומגוונות. אפשר להכין קופסאות ולקחת איתנו החוצה, לשים בהם בערך 7 חצאים של אגוזי מלך עם 2 תמרים, או לחילופין לקחת קופסה עם 5 אגוזים, כף של זרעי דלעת ו2 אגוזי ברזיל. אפשר להוסיף גם חמוציות אם רוצים ולנשנש במהלך היום. גם לא חובה לאכול את כל הסוגים כל יום. אפשר לפעמים לקחת חופן של שקדים, או אפשר לקחת 2 כפות של זרעי דלעת ולהוסיף לסלט. העיקר לגוון. הדבר נוסף שהוא חשוב הוא לקנות את האגוזים והזרעים בצורתם הטריה, לא כלואים ולא מומלחים, כי זה משנה את כל הערכים התזונתיים שלהם. לקנות אותם טריים, לשמור אותם במקרר או במקפיא על מנת שיהיו טובים לאורך זמן. ועכשיו אנחנו נעבור למתכון פודינג צ'יה מהמם. אז בואו נתחיל עם פודינג צ'יה, שוקולד, בננה. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם כוס אחת של נוזל. אני משתמשת בחלב אגוזי לוז של אלפרו, אפשר להשתמש גם בחלב שקדים, חלב סויה, חלב אורז, כל נוזל שאתם מעוניינים, זה בסדר גמור. ולזה אני מוסיפה שליש כוס של אגוזי צ'יה. ואז אני מערבבת את זה היטב. אני רוצה שכל הצ'יה תהיה ממש מעורבבת טוב טוב בתוך הנוזל. את התערובת הזאת אנחנו נשאיר איזה רבע שעה, 20 דקות ככה, לעשות את מה שזה צריך לעשות. הצ'יה יתחילו להפריש את הג'ל שלהם וכל התערובת תסמיך. אחרי בערך רבע שעה 20 דקות אתם תראו כאילו שיש פה איזה כמו קרסט כזה, כמו איזה קרום. אז חשוב מאוד לערבב את זה טוב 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 כדי שלא ייווצרו גושים. הסיבה שעושים את זה היא כדי שנוכל לערבב את שאר החומרים ביתר קלות. אז אני כבר הכנתי תערובת מראש וחיכיתי איתה 20 דקות. אני אלך להביא את זה ומיד נחזור. אז יש לנו כאן את התערובת שחיכתה לה בצד. אני כבר עשיתי את הערבוב, אבל הנה אתם יכולים לראות איזה מסמיך ועבה זה נהיה. אוקיי? וככל שזה ישב יותר זה ימשיך להפריש, אבל עד גבול מסוים. זאת אומרת, זה לא יהיה הרבה יותר סמיך מזה, אבל זה כן יסמיך עוד קצת. עכשיו, לתוך התערובת הזאת אני מוסיפה כף של ממתיק, כף או 2, תלוי עד כמה אתם אוהבים מתוק. אני משתמשת בסירופ אגבה, אפשר להשתמש גם בסירופ מייפל, אפשר גם להשתמש בסטיביה או כל ממתיק אחר שאתם אוהבים, ולערבב את זה היטב. טוב טוב טוב. ועכשיו לתוך התערובת הזאת אני אוסיף 2 כפות של קקאו איכותי, אבקת קקאו לא ממותקת, איכותית וטובה. אני מוסיפה את זה לתוך התערובת. עכשיו לא כזה פשוט לערבב אבקת קקאו לתוך תערובת קרה, אבל אנחנו נעשה את המיטב עד שהתערובת תהיה אחידה לחלוטין. אז ערבבנו את הכל טוב טוב טוב, אתם רואים שזה כבר נראה כמו פודינג, זה די מזכיר אפילו דני במראה של זה, זה מאוד מאוד טעים, אפשר לאכול את זה מיד. אני ממליצה לחכות 2 שעות או אפילו לילה שלם, כדי לתת לכל התערובת להמשיך לגדול ולהסמיך. ומה שאני אוהבת לעשות עם התערובת הזאת, עם הפודינג, זה לפני האכילה, אני פשוט אוהבת להוסיף לזה בננה. פשוט לוקחים את הבננה, זאת בננה בשלה, אפשר לדעת שהבננה בשלה לפי הנקודות החומות האלה שמופיעות לה על הקליפה, וזה אומר פשוט שהיא מוכנה לאכילה והיא נמצאת במצב האופטימלי שלה, היא לא עמילנית מדי, היא לא סוכרית מדי, היא בדיוק בנקודה הנכונה שבה היא הכי קלה לעיכול והכי מזינה עבורנו.
אפשר גם למעוך את הבננה ולשים אותה בפנים כחלק מהתערובת אם רוצים. ווואלה, יש פה כמות שמספיקה לבן אדם אחד רעב מאוד או שני אנשים מסופקים. אפשר גם לעשות פי 2 מהכמות ואז יספיק לכם לכמה ימים. ארוחת בוקר או נשנוש, מזין, טעים, ממלא, נותן מלא אנרגיות. זהו, תהנו ושיהיה בתיאבון.